וידבר אדוני אל משה בעצם היום הזה לאמור עלי אל הר העברים הזה הרנבו אשר בארץ מואב אשר על פני ירחו וראה את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל לאחוזה ומות בהר אשר אתה עולה שמה והאסף אל עמך כאשר מת אהרון אחיך בהור ההר, ויאסף אל עמיו. על אשר מעלתם בי בתוך בני ישראל, בממריבת קדש מדברצין, על אשר לא קידשתם אותי בתוך בני ישראל, כי מנגד תראה את הארץ, ושמה לא תבוא אל הארץ אשר אני נותן לבני ישראל. וידבר דוד לאדוני את דברי השירה הזאת ביום. הציל אדוני אותו מכף כל אויביו ומכף שאול. ויאמר אדוני, סלעי ומצודתי ומפלתי לי, אלוהי צורי אחסבו, מגני, וקרן ישעי, מסגבי ומנוסי, מושיעי, מחמס תושעני, מהולל אקרא אדוני. ומאויבי יבשע, כי אפפו לי משברי מוות, נחל הבל יעל יבעתוני, חבלי שאול סבוני, קידמוני מוקש מוות, בצר לי אקרא אדוני ואל אלוהי אקרא. וישמע מהיכלו קולי ושבעתי באוזניו. ויתגעש ותרעש הארץ, מוסדות השמיים ירגזו, ויתגעשו כי חרא לו. עלה עשן באפו ואש מפיו תאכל, גחלים בערו ממנו, וית שמיים וירד וערפל. תחת רגליו, וירכב על קירוב, ויעוף, וירא על כנפי רוח, וישת חושך, סביבותיו סוכות, חשרת מים עווה שחקים, מנורא נרדו, בערו גחל אש, ירעם מן שמיים אדוני, ועליון ייתן קולו. וישלח חיצים ויפיצם, ברק ויהום, ויראו אפיקים, יגלו מוסדות תבל, בגערת אדוני, מנשמת רוח אפו, ישלח ממרום יקחני, ימשני ממים רבים, יצילני מאויבי עז, משונאי. כי אמצו ממני, יקדמוני ביום אבי. ויהי אדוני משען לי, ויוצא למרחב אותי, יחלצני, כי חפץ בי. יגמלני אדוני כצדקתי, כבור ידי ישיב לי. כי שמרתי דרכי אדוני, ולא רשעתי מאלוהי. כי כל משפטיו לנרדי, וחוקותיו לא אסור ממנה. ואהיה תמים לו, ואשתמרה מעווני. וישב אדוני לי כצדקתי, כבורי לנרד עיניו. עם חסיד תתחסד, עם גיבור תמים. תתמם, עם נבר תטבר, ועם עיקש תתפל ואת עם עני תושיע, ועיניך על רמים תשפיל, כי אתה נרי אדוני, ואדוני יגיה חושקי, כיבך ארוץ גדוד, באלוהי אדלג שור, האל תמים דרכו. אמרת אדוני צירופה הוא לכל החוסים בו כי מאל מבלעדי אדוני ומצור מבלעדי אלוהינו האל מעוזי חיל ויתר תמים דרכי משבר רגלי כאיילות ועל במותי יעמידני מלמד ידי למלחמה וניחת קשת נחושה זרועותיי, ותיתן לי מרן ישעך, וענותיך תרבני, תרחיב צעדי תחתני, ולא מעדו קרסוליי, ארדפה אויביי ואשמידם, ולא אשוב עד כלותם, ואכלם ואמחצם, ולא יקומון, ויפלו תחת רגליי, ותזרני חיל למלחמה, תכריע קמי תחתני, ואויבי לי עורף, משנאי ועצמיתם ישעו ואין מושיע, אל אדוני ולא ענם, ואשחקים כעפר ארץ, כתתחוצות אדיקם ארקעם, ותפלטני מריבי עמי, תשמרני לראש גויים, עם לא ידעתי יעבדוני. בני נכר יתכחשו לי לשמוע אוזן אישה מעולית. בני נכר יבולו ויחגרו ממסגרותם. חי אדוני וברוך צורי וירום אלוהי צור אישעי האל הנותן נקמות לי ומוריד עמים תחתני ומוציא מאויביי ومقاماي تروم مني ما حماسيم تتسيلني عالكين أذخا أدوناي بقويم والشمخا أزمير مِغْدُلْ يشوعوت ملكو وعوس حسد لذا فيدول زعو عاد